You'll never know how much I really love you. You'll never know how much I really care. לנכדים, לחיות, לכלות, לכפר, בידל ובעת, וליקום כולו. לחיות, לכלות, לכפר, בידל ובעת, וליקום כולו. תהיו לי מנארגנת, חוויות מיוחדות, בחוקות עימי ממדינה. ואותנו תמיד היא מקדימה, בחוקות תמיד היא מבינה, ואותנו תמיד היא מקדימה. שירו לנו תחתה ושמעותי, כי היום הם מקשיבים, נספר לכם עליה והלאה לא תערבות. יש לי אמא ושמעותי, ואותך אני אוהב. את דואגת ומתמסרת, ותמיד נותנת מכל הלב. את דואגת ומתמסרת, ונותנת תמיד מכל הלב. יש תרדה ושמעותי, שאותך אני אוהב. לסבתא, לאמא, אנחנו מאחלות לך המון המון מזל טוב. עוד הרבה שנים של אושר ואושר, שמחה ואהבה. יום הולדת שמח. לאמא שלי היקרה, מזל טוב, מזל טוב, יום הולדת שמח, בהגיעך לגבורות, ל-70 שנה, עושים לך צדקה. אני רוצה לאחל לך עוד הרבה שנים טובות, יפות, בריאות, שנים של ברכה, שנים של הצלחה, אושר רב ואושר נפלא, שנים של בריאות איתנה, שיהיה לך כל המצטרך, שלא יחסר לך כלום בגשמי וברוחני, שתמשיכי לצחוק ולהצחיק ולטייל ולרקוד וליהנות, שתמשיכי להיות עם המרץ שלך המיוחד והחיות המיוחדת שלך, שיהיו עוד שנים של אור, חדווה, גילה, רינה, דיצה, שיהיו תמיד בשורות טובות מכל המשפחה, מכל הסובבים אותך, שיהיו גילוי כל הכוחות ושתזכי לכל הברכות, לבני, חיים, זוני, רביחי. אמן. וכמו רות המואביה, שבזכות האהבה והנאמנות שלה לנעמי, זכתה שיצא ממנה משיח, דוד מלכה משיחה, ככה תזכי את לגדולות ולנצורות, והכל מתוך אהבה ושמחה אינסופית. אמן. אחותי רותי, מזל טוב לך, לאחותי הכי אחותי שלי. מאחלת לך בריאות, הרבה שמחות, הרבה אירועים מעניינים, ושתהיי תמיד מוקפת חברים, אוהבים ומשפחה. אחותך חנה. לרותי אחותי, דוד ואני מברכים אותך לרגל יום הולדתך ה-70. שתמשיכי לרקוד ולטייל עוד שנים רבות בבריאות טובה, הרבה מזל טוב. לרותי, בת דודתי היקרה, מזל טוב ליום הולדתך.
ושנהנה ממך עוד הרבה שנים, מחוש ההומור שלך, מהכישרונות הארגוניים שלך, מהטיולים שטסי לנו בצפון. בקיצור, שיהיה לך רק שמחה וכיף ואושר וכל טוב שבעולם. אוהבת אותך, נאווה, ומצטרפת כל המשפחה. מזל טוב ליום הולדתך, אלפי ברכות מהבן דוד האוהב, רק שמחות. יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לדודה רותי, מזל טוב לדודה רותי. דודה רותי האהובה, מזל טוב ליום הולדת 7, כי 0 לא סופרים. אני מתה עלייך, בריאות, סיפוק, שמחה, משיקות ואהבה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לדודה רותי. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לדודה רותי. חג לשמח וזר לפורח, היום יום הולדת לדודה רותי. חג לשמח וזר לפורח, היום יום הולדת לרותי. מזל טוב לדודה רותי בנהריה. אז מה זה דודה רותי בשבילי? מה זה באמת אלי? די, זה אבא. הזדמנות לבקש את החופשה באכזיב. נו נכון, בואו כבר, זה לא פייר. מאחלים לך אושר ואושר ועוד הרבה שנים של קצפת ומקצפת. הודיתם היום. ושתמשיכי להיות כזאת דודה נפלאה וסבתא נפלאה ואמא נפלאה. כל מזל הזמן. שיש טרי. ואיזה מזל שיש דודה רותי בנהריה. נכון. ושנחגוג עוד הרבה שנים של בריאות ושמחה. ביי. Happy birthday to you.